מאה, בגלל שאתה 98% רוצה שאותה ישות תאהב אותך, לכן, אפילו שטיפה מה שניתנה לך, אז יותר גדול, מישהו אחר שאתה יותר רב, אתה פחות חווה את החיסרון ביחס להערה שלו. אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין? והשאלה הבאה היא, למה אני רוצה שהיא תאהב אותי יותר מאחרת? יפה. שאלה יותר עמוקה עכשיו, אוקיי. ולמה אני רוצה ש-X יאהב אותי, למה אהבה של X חשובה לי יותר מאהבה של מישהו אחר, אבל אני רוצה לחדד פה עוד דבר, שיכול להיות ש-X מסוים אוהב אותך קצת, בגלל שאתה מאוד רוצה את זה, אתה חתר תועלת מישהו אחר שמוד... יפה. בכל... זה שקלולים. יפה. עכשיו השאלה נשאלתי, למה אתה רוצה ש-X כל... למה אתה רוצה יותר את האהבה של X כלשהו יותר מ-X אחר? אוקיי, עכשיו יכולות להיות פה כל מיני תשובות. יכולות להיות כל מיני תשובות. עוד מילים אחרות גם, למה אני רוצה את הציפור באוויר ובמקום ציפור ביד? לא בכך, אל תגדיר את זה עכשיו. אל תגדיר את זה. לא, כי לפעמים זה גם המצב, נכון? נכון, אבל אל תגדיר, זה כמו למה בן אדם רוצה את הדשא של השחל. כן. סוג של. כן, אחד. פה יש כל מיני אופציות. לא, אבל גם אם יש לו שני שכנים למשל, למה אני רוצה דווקא לזה שתבצל? יש פה כל מיני אופציות. בוא נניח ללך לאופציה הרגילה, שאתה עכשיו נגיד בחור רווק, נניח, אתה עכשיו הולך למועדון, ועשר בחורות חיכו אליך. למה רצית דווקא יותר את זאתי ולא את זאתי? בוא נלך למקרה הרגיל. בסדר? מה אתה חושב שאתה אומר? למה כשזאתי חיכה אליי עשה לי יותר טוב? כי יותר רציתי שיתחייך אליי, אבל למה יותר רציתי שהיא תחייך אליי? בדיוק. תחשוב קצת. לא יודע. תחשוב קצת, אמרתי. תחשוב קצת, זה אחרי שנייה סיימת לחשוב? לא יודע, אחרי שנייה מגיע. אני חשבתי את זה לפניך, אבל בפורי אני חושב. חשבת לא מספיק. כי אני לא אמרתי לך לחשוב. כשאני אגיד לך לחשוב, אז תוכל לחשוב למצוא את התשובה. תקשיב. תחשוב שעכשיו אתה במועדון. בחור רווק במועדון, יש 10 בחורות שלנו. בוא נלך עם כל על הרגיל. כל אחת מחייכת עליך. אומרים לך, את מי אתה רוצה? כולם מחייכות כזה. זאתי. כולם חייכו אליך אותו דבר. מדדו בתמונה כולם אותו זווית של חיוך. לכאורה, כולם חייכו אליך. למה רצית דווקא את זאתי? כי זאת החיוך שלה שווה לך יותר. למה? אחת מהאופציות. מה, אבל למה רצית את זאתי ולא את זאתי? למה לבחור ממש? למה רצית את זאתי ולא את זאתי? בתוך העשר. אין תשובה. תגיד לי, מה נסגר לך? מה אמרנו? מה אמרנו? אין לי תשובה, זה כמו שאלתי למה רק בפעם השלישית אתה אומר אין לי תשובה, ובפעם הראשונה אתה אומר אין תשובה. אין תשובה, אין תשובה, אין לי תשובה. למה אתה אומר אין תשובה? אין תשובה. אין תשובה. אין לי תשובה כרגע. אם אין תשובה, אז למה אתה שאלת שאלה? אם אתה בטוח שאין תשובה, אז אין שאלה גם. זה כמו ששאלתי למה פניתי ימינה ולא שמאלה, לא יודע. אז תגיד שאתה לא יודע. אני אסביר לך את התשובה. התשובה פשוטה. לא יש לך כזאת תשובה אפילו פשוטה. ברגע שמחכות עליך 10 בחורות, לכל בחורה אתה מייחס משמעות אחרת. לדוגמה, תגיד שמחייכת אליך בחורה בת 80, מחייכת אליך בחורה בת 20, כבר שאתה מחייכות אליך, אבל זאת אומרת, זאתי בת 80 אוהבת אותי, זאתי בת 20 אוהבת אותי. עכשיו זה לא מחויב שתרצה יותר את הבת 20, יכול לתרצה יותר בת 80, ומה זה תלוי? תלוי במשמעות שאתה מייחס את הדבר ומה חסר לך. אם לדוגמה, נגיד אתה רוצה להרגיש תחושה של צעירות, אז אם תחייך אליך צעירה, לדוגמה, אתה תרגיש, וואלה, מישהי צעירה אוהבת אותי. אז אם היא אוהבת אותי, ואני יודע שהיא מחפשת צעירים, אז אולי חושבת שאני צעיר. כי יכול להיות מצב שאתה יודע על הצעירה הזאת שהיא יוצאת רק עם זקנים. אם חייך דלך, זה מלחיץ אותך. אתה אומר, עזוב, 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 זאת חייכה עליי, עשתה לי רע היום. עוד פעם, אתה נגיד שאתה, אני אתן לך דוגמה מה קורה במוח. אתה נגיד רוצה להרגיש צעיר. אז אתה אומר, אם היא חייכה אליי, הרי לא חייך אליי סתם. היא חושבת שאני צעיר, אז בעצם היא חושבת שאני צעיר, והיא אפילו אוהבת אותי בגלל שאני צעיר, זה אומר שאני יכול לחשוב שאני צעיר. ואז אתה, ועכשיו לעומת, אתה תגיד שמחייכת לך מישהי מבוגרת, נגיד, שלמה אתה מחפש, זאת אומרת, אם היא מחייכת אליי, היא חושבת שאני מתאים לה,
והיא, אני יודע שהיא לחפש רק מבוגרים, נגיד, זאת אומרת שחושב שאני מבוגר, אבל לא רוצה להגיש מבוגר. קצת שאני יכול לתפוך. שאתה אומר, אני בכלל מחפש מישהו שתחשוב שאני אדם בוגר. זאת אומרת, תראה, הצעירה הזאת שיחה אליי, זאת אומרת שהיא חושבת שאני צעיר, אבל אני לא רוצה לחשוב שאני צעיר, אני רוצה לחשוב שאני מבוגר. אם המבוגרת חייכה אליי, מה, היא חושבת שאני מבוגר, אז אני שמח שהיא חייכה אליי, כי זה כאילו אומר לי משהו שאני רוצה לחשוב על עצמי. אתה מבין את הכוונה? טוב, זה מקרה קל, יש פה 10 צעירות עכשיו, למה אני בוחר את זאת? אני אסביר לך, לא, קודם כל התחלנו במקרה היותר קל. עכשיו, זה מאוד פשוט, לפי מה אתה בוחר, אני אגיד לפי מראה. לפי מראה, עכשיו, מה המשמעות של המראה? כל מראה אסוציאטיבית בראש מזכיר לך דברים מסוימים, ואתה מפרש אותו במשמעות מסוימות. תראה, אם הוא מביא לך 10 בחורות שמחייכות אליך, אבל למזלך הגרוע, כולם יראות בדיוק אותו דבר. לפי מה אתה מחליט? כולם אותו דבר? לפי זאת, לא אותו דבר. זה צו המכונה אותו דבר. איך היית מחליט? שאלותית. לא. היית מחליט לפי פרמטר אחר. נגיד, היית בודק מי הכי קרובה לדלת, מי הכי קרובה לפה, כאילו משהו שמשקל משהו נוסף. אבל בוא נניח שכולם בדיוק אותו דבר, אותו זווית, אותו מקום, אותו מראה. מה היית בוחר? אקראי. יפה, אבל אף פעם זה לא, אבל אף פעם זה לא בדיוק אותו דבר, ולכן אף פעם זה לא אקראי. אף פעם זה לא בדיוק אותו דבר, ולכן אף פעם זה גם לא אקראי. זאת אומרת, אם אנחנו נחזור לסיפור הראשון, זאת אומרת, מאוד יכול להיות שכאשר מה שזה יכול להיות, יכול להיות, שהחיוך של מישהי מסוים, של משהו מסוים, יש לו יתרונות יחסיים ספציפיים, שאתה חווה שהם אלה שחסרים לך. יכולים להיות כמה זוויות להסבר למה חיוך אחד חשוב יותר מחיוך אחר. הסבר אחד מה שהסברנו בהתחלה, שיכול להיות שפה זה חסר לך, פה זה לא חסר לך, אבל זה זווית אחרת. בוא נלך על הזווית, זווית נוספת. יכול להיות שזאת ספציפית, נגיד שמחייכת אליך, לדוגמה, היא יש לה יתרונות יחסיים ספציפיים, כאילו החיוך שלה נותן לך תחושות ספציפיות שאתה לא מקבל אותו בחיוך של מישהי אחרת. כאילו, כי זה לא, כאילו לדוגמה, היה חשוב לך להרגיש שאוהבים אותך, וזהו, היית בודק איפה אני מרגיש שאתם אוהבים אותי, פה או פה. יפה, בסופו של דבר מי אוהב אותך יותר. אבל יכול להיות שמה שאתה מחפש פה, אני לא רוצה לדעת שאוהבים אותי. אוהבים אותי בסדר, יש לי כבר מי שאוהב אותי. אני רוצה משהו ספציפי. לדוגמה, אני רוצה חיוך שישדר לי ש... נגיד מתלהבים ממני, נניח. לדוגמה, סתם. עכשיו, עד כמה החיוך שם הוא של התלהבות? ועד כמה החיוך פה הוא לא ש... אני שואל אתן לך יותר דוגמה. תגיד שאתה אומר כזה דבר, אני רוצה מישהי שתחייך אליי ושהחיוך שלה יביע עבורי לזה שהיא חושבת שאני חכם, נניח. יכול להיות שהטיפשה כשהיא תחייך אליך אתה תרגיש שהיא חושבת שאתה חכם, אבל החכמה שתחייך אליך היא לא מחייכת לך כי היא מתוך הערצה על, כאילו היא לא חובה בך איזה סוג של אלוהים, כי היא חכמה. אבל יכול להיות שאתה נגיד, יכול להיות, איך הדוגמה, יכול להיות להגיד שאתה מרגיש שאתה טיפש, איך הדוגמה, אתה מרגיש שאתה טיפש, ואז במילה אתה רוצה להרגיש את החכם, ואז במילה כשמישהו מחייך תלך, וזה מזכיר לך, היא אוהבת אותי כי היא חושבת שאני חכם, אז זה מלא לך את החיסרון שאתה חושב שאתה טיפש, שאתה רוצה להיות חכם. אבל זה יכול להיות מישהי אחרת, שהיא מחייכת אליך, אבל היא מחייכת אליך מסיבות אחרות. שאותם אתה כבר יודע לעצמך שהם לא חסרים לך, תמיד הכוונה. יש פה תהליכים מאחורה, זה לא סתם כשמישהי מחייכת אליך זה עושה לך יותר טוב מרע. יש לכל חיוך, לכל אהבה, אינו סוג של אהבה, למה היא אוהבת אותי? למה אני בכלל רוצה שהיא תאהב אותי? למה אני בכלל מחפש שאהבו אותי? כי אני אוהב את עצמי, מה אני לא אוהב בעצמי? תכונות מסוימות. ואז החיוך הספציפי של הבחורה הספציפית לדוגמה, הוא ממלא אצלך חסרונות ספציפיים ששם לא ממלאים לך אותם. השאלה הבאה היא? קודם כל, מה הבנת? הבשורה הטובה היא שגם אם תבין שאין פתרון, אם תהיה בטוח שאין פתרון, גם בנגמרה הבעיה. נדעו, זה המצב.
אם אתה עושה תאונת דרכים, אומר לך אין רגל. טוב, זה מה יש. אני דוגמה, נניח. מה שאני בא להגיד, שככל שתבין יותר טוב את הבעיה, בסוף יש שתי אפשרויות. או שיהיה פתרון או שלא. אם תגלה טוב, וזה הפתרון, אוקיי, ואין פתרון, הפתרון, נגמר המשחק. המטרה היא שתבין כמה שיותר את המצב, עד שתהיה בטוח, אוקיי, אני בטוח חייב לרצות את זה, ואני בטוח חייב להשיג את זה דרכה, ולכן זה מחויב. טוב, מה הבנת עד עכשיו? הבנתי שעד עכשיו נזיתי לפתור את הבעיה הנכונה. תסביר. רציתי להעביר צורה מצורה אחרת, להשליך על לקבל צורה במקום אחר, וזה לא עובד, כי זה לא מה שאני מחפש למעשה. אני מחפש למעשה אפילו לא את המהות של הצורה הזאת, אלא אני מחפש אפילו מהות של כמה שלבים קדימה. הוא מתכוון להגיד שאם מישהו חייך אליו, הוא רוצה שמישהו אחר יחייך אליו. מזמין, לא מחפש את זה, אני מחפש את חושה של אהבה, אני גם לא מחפש את האהבה, אני מחפש את המשמעות הספציפית, אהבה מסוג מסוים. בוא נגיד, גם מי שאומר לך שאוהבת אותך, אבל מה המשמעות של האהבה שלך כלפיך? מה זה אומר לך שאוהבת אותך? למה שאתה תרצה שהיא תאהב אותך? וזה הכל מתחיל במה חסר לך. שם זה מתחיל הכל. מה הדברים שאתה חווה שחסר לך? ואת זה אתה ממלא דרך החיוך. שם זה מתחיל. ואז, קודם כל תזהי מה חסר לך. ואז, אם לדוגמה נגיד חסר לך להרגיש אותה חכם, נניח, סתם. וכל זה מתלבש לך בתוך החיוך של הבחורה, נניח. אתה אומר, וואלה, זה בדיוק מה שאני מחפש, נגיד חכם. עכשיו מה שאתה יכול לעשות, זה לנסות לראות איך אתה גורם לישות אחרת להרגיש, לגרום לך להרגיש אותה חכם. זה לא דווקא באמצעות חיוך, יכול להיות באמצעות פעולה אחרת. אפשרות נוספת שתגלה, שאין דרך שאני, שחכם רק היא יכולה לגרום לי להרגיש. סבבה, אבל לא בטוח שאני חייב לרצות להרגיש חכם. אתה הבנת? אבל אני לא יודע מה... אתה הבנת? הבנתי. תסביר. שהמהות היא שאצלי חסר בכל מיני... יש לי כל מיני חסרונות בעצמי. ואני מחפש למלא אותם. אוקיי. אל תתרכז במה הפתרון, תתרכז בלהבין מה אני אמרתי. אתה בסוף צריך להגיע לנקודה. אם אתה, אתה קודם כל שלב ראשון צריך לזהות מה החסרונות הספציפיים שמתמלאים לי דרך החיוך הספציפי. אני לא יודע אפילו. אוקיי, בשביל זה אנחנו פה, נכון? אני מסביר לך מה הדרך לפתרון. עכשיו, אחר כך, או שאת אותם יתרונות ספציפיים תשיג דרך המקום האחר, או שתיפטר מהרצון שלך להשיג את אותם יתרונות ספציפיים. אבל אם תרגיש שאני חייב לרצות להגיש חכם, וחכם אני יכול להגיש רק דרכה, בראשון מחויב, המציאות ובסדר, זה מה יש. זה לא עוזר, אבל אני לא יודע כאילו מה... זה לא עוזר, כי עוד לא הבנת מכאן מה אתה מחפש בחיוך הזה. נכון. בחיוך הארור הזה, בסדר? המופלא הזה. אוקיי? בחיוך המדהים הזה. אולי החיוך המדהים, אולי הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים, זה החיוך הזה. למה? כי הוא זה חלמי מה חסר לך. היה בן אדם, יש משפט שאומר, כפין, ענייה ולא ידע. העני רעב ולא יודע שהוא רעב. אם בן אדם רעב, כן לו מה לאכול. אבל הוא אומר, אם אין מה לאכול, נקרא ספר. מכיר את הקטע הזה? אם אין לחם תאכל עוגות, ואם אין עוגות יקרא ספר. אז בקיצור, הוא לא אכל לא עוגות ולא זה, והוא קרא ספר. הוא לא היה רעב. ואז, שאלו אותו, אתה רעב? לא, אני לא רעב. אז זה פשוט הולדתי, הוא פתאום הביאו אוכל, אתה רוצה לאכול? לא, אני לא רעב, תטעם, תטעם. ואז הוא פתאום נזכר שהוא רעב. מה אני בא להגיד לגביך? יכול להיות שאתה היית בהכחשה הרבה שנים, על משהו ספציפי, כדוגמה, כתפיסה. אמרת, לא, אני לא רעב, אני סבבה, הכל סבבה לי. למה הכל סבבה לי? בגלל שלך יש דפוס, שכשאתה לא יודע את הפתרון, אתה אומר את פתרון. אין לך הסבר, לא קיים הסבר. זה הדפוס שלך. יכול להיות שאתה לך איזה בעיה באיזה גיל מאוד מוקדם, ניסית כמה פעמים למצוא פתרון, ואתה לא מוצא פתרון, אבל הוא טוב, אז כנראה שאין פתרון. ואז פתאום, רבי נחמן אומר, התאוות מלובש בהם חסד השם יתברך, ברגע שקורא לך איזה דבר תאווה,
זה כאילו אלוהים מתגלה אליך דרך, דרך השטות הזאת. אלוהים כאילו לוקח את עצמו ואומר לך, רגע, רגע, למה אתה מתייש? אפשר לתת, אפשר לתת לך את זה, בוא נלך טעימה מהדבר. עכשיו, הסיטואציה הזאת מובילה אותך להתבוננות פנימית. וכל פעם שאתה מנסה להדחיק את מה שאתה מחפש, יש לך תזכורת כל יום. זאת אומרת, שאם היית בטוח מה אתה מחפש, אם היית אומר, אני בכלל לא מעניינת אותי כחוט השערה, מה שמעניין אותי זה להשיג X, ב-X הזה אני משיג אותו דרכה, גם אז היית בורח לך מהראש. עכשיו תסתכל יותר טוב, תקשיב טוב טוב. אם אתה, ואני אומר לך את זה ברצינות, אם אתה היית מזהה מה הדבר שאתה רוצה אותו, תן לסיים את המשפט, אם היית מזהה מה הדבר שאתה רוצה אותו, והיית הולך לטפל בו בצורה ישירה, הבחורה אתה נמחק אתך מהראש. כי אתה בעצם הגעת לרצון המהותי, אתה מחפש אותו בצורה אחרת. אבל, בכל פעם, אבל אם אתה תגיע לרצון המהותי של מה שאתה רוצה, ואתה לא תחפש, ואתה לא, ואתה תחפש אותו בצורה מהותית, ולרגע אחד אתה תפסיק לחפור, למצוא פתרון מהותי, ואתה כאילו תגיד, טוב, אני רוצה לנוח, או אין לי כוח לחפש, בואו שנייה, ממזכירים לך דרך החיצוני. ואתה לא היחיד בפרשייה הזאת, זה רוב בן אדם אותו דבר. אתה הבנת מה אני אמרתי? פחות או יותר. לא, אז תבין את זה יותר, לא פחות. הרצון המהותי ביותר. אתה הבנת מה אני אמרתי? אמרתי שבאדם שלו רצון מהותי, והוא מתכחש לזה. ואתה מתלבש לו בצורה חיצונית. לא, כי אני רצה להרגיש טוב. נכון, אבל זה הכי מהותי. אז למה דווקא מפה ולא מפה? לא יודע. יפה, כי אתה חושב משהו באמצע. מה יש באמצע? תשובה, אתה רוצה להרגיש טוב? כן. טוב, יש טוב, תרצה את מה שקורה עכשיו. לא מצליח. יפה, למה? כי אתה לא רק רוצה להרגיש טוב, אתה להרגיש טוב בצורה מסוימת. נכון? לא יודע, זה הכי מהותי שיש. מה אתם מהותים מזה? זה לא מסובך כל כך להבין את זה. לא הבנתי. אם היית פשוט רוצה... אם אתה מבין להרגיש טוב, אני שוכח את זה גם, נכון? אתה רוצה להרגיש טוב עם תנאים או בלי תנאים? אתה רוצה לאהוב את המציאות? כן. אתה רוצה לאהוב אותה איכשהי, או שאתה רוצה שהיא תלבש בגד מיוחד? מה אתה מעדיף? מה זה חשוב לי? אם זה לא חשוב, אז מה אכפת לך איזה בגד המציאות לובשת? אתה אוהב אותה איכשהי. לא, אם תיתן לי להרגיש טוב, לא אכפת לי מאף אחד, לא ממנה או לא ממנה. אבל אני נותן, אבל מה מונע ממך להרגיש טוב? כי אתה רוצה שהמציאות תלבש בגד מסוים. נכון? באמת או לא באמת? כרגע כן, אבל... יפה, זה... עכשיו, רגע, תעצור. ולכן, להגיד אני רוצה להרגיש טוב, זו תשובה חלקית. אני רוצה להרגיש טוב בצורה ספציפית. איזה בגד ספציפי אתה רוצה שאני פשוט תלבש כדי להרגיש טוב? ואת הבגד הספציפי הזה אתה משים דרך החיוך הספציפי הזה. אבל אם נלך שלב קדימה, אני רוצה להרגיש טוב בכל מקרה. לא חשוב איך המציאות תהיה. באמת? שאתה קם בבוקר, אתה מתאמץ להרגיש טוב בכל מקרה בלי תנאים? באמת אתה מתאמץ לעשות את זה? הייתי רוצה ככה להרגיש. אתה רוצה, אבל אתה באמת משקיע משאבים בין לעשות לא תוציאו בלי שום תנאים. בלי שום תנאים. יפה, וזה מה שאתה באמת רוצה. מה שאתה באמת רוצה, אתה לא משקיע לשום משאבים. אם באמת, באמת, היית רוצה לאהוב את המציאות בלי תנאים, לא היה אכפת לך מישהו מחייכת אליך או לא. גם אם מישהו מקלל אותך, זה עושה לך אותו דבר. לא, זה אם הייתי כבר לא אוהב את המציאות כמו שהיא. לא, זה גם פחות משהו לך, כי אתה מנסה לדחוף את עצמך לכיוון אחר. אוקיי, אז מה עושים כרגע? קודם כל הבנתם להגיד אני רוצה לאהוב את המציאות, אני רוצה להרגיש אותו בתשובה חלקית. אני רוצה לאהוב את המציאות בצורה מסוימת. לדוגמה, אני רוצה לאהוב את המציאות על ידי זה שאני ארגיש שאני... איזה דבר נגיד יכול להיות שחיוך נותן לך להרגיש? בוא נחבר את זה לך. תעלה רעיונות. יכול להיות מופרך. אני אתן לך תשובה לדוגמה. נגיד שאתה רוצה להרגיש שאתה בן אדם שאפשר לסמוך עליו. נניח, סתם דוגמה. יכול להיות שיש מישהי ספציפית שמחייכת אליך, שזה כאילו גורם לך להרגיש, וואלה, היא סומכת עליי. החיוך שלה מבטא את זה. אתה מבין את הכוונה? ואז מה זה אומר? אני רוצה להרגיש טוב על ידי זה שאני ארגיש שסומכים עליי. ואז אני רוצה להרגיש טוב על ידי זה שלמי שסומכים עליי, ואז זה מתלבש לך
ויתגלה אליך דרך הצורה של החיוך של אותה בוכה ספציפית. אני לא מבין, אני מפרש כל החיוך בדרך אחרת? מה? אני מפרש חיוך של כל אחד בצורה אחרת? בתת מודע שלך, כל חיוך, בכל רגע, בכל שעה, בכלל אתה מפרש את זה במיליון פירושים שונים. ובסוף אתה עושה שקלול של מה הרצונות שלך, כי אתה לא באמת רוצה לראות את המציאות בנתונים. אם היית רוצה לראות את המציאות בנתונים, תאהב אותה עכשיו. אתה בודק מה רמת ההתאמה בין המשמעות שאני מייחס לדבר, לבין החסרונות. הבעיה לא נפתרה כי עוד לא הבנת אותה. מה, אני הבנת אותה? עוד לא הבנת, מה החסרון שאתה מחפש למעלה דרך הצורה? אמת או לא אמת? האם אתה יודע להגיד לי מתוך כל החסרונות האפשריים איזה חסרון ספציפי אתה מנסה, איזה צורה, מה המהות הספציפית שמתגלה לך דרך הצורה הספציפית של החיוך? יש לך תשובה? או, כי אני רוצה להרגיש טוב. זה לא אומר כלום, בסדר? כי אתה לא רק רוצה להרגיש טוב, אתה רוצה להרגיש טוב, בתנאי ש, עם ש, כאשר ש. איך אני עולה לחסרונות? יפה. מה אתה בעצם שואל? איך מוצאים את המהות של הצורה? נכון? אז מה עושים? מי רוצה להסביר לו? עכשיו שהבחורה מחייכת אליו, וזה עושה לו טוב. למה? כן, אבל איך הוא... כי זה אומרת לי שהיא אוהבת אותי, נגיד. אבל למה? איזה סוג זה? מה בדיוק? אבל למה אתה רוצה שהיא תאהב אותך בכלל? אתה רוצה לתחקר אותו? מה, נגמר, אתה לא יצירתי? נו? מה הכי עמוק שהגעת? אתה רואה מישהו מחייכת? דמיין אותם מחייכת? יפה, יפה. מה אתה רואה? לא צריך לדמיין, זה מיוני כל הזמן. אוקיי, יפה. שיביתי לדבר על זה תמיד. תמיד, אוקיי. אוקיי, אתה רואה מישהו מחייכת. עכשיו מה? מה אתה בעצם רואה שם? תנסה להיכנס פנימה לתוך המחשבה הזאת. לא, מה זה עושה לך? זה עושה לו טוב. מה אתה רואה שם? ריגוש, אתה מרגיש שאתה... מה ספציפית זה עושה לך? זה לא סתם חיוך, זה חיוך שיש לו משמעות מסוימת ספציפית עבורך. ודרך אגב, מאוד יכול להיות שהבחורה שמחייכת אליך בכלל לא מתכוונת למה שאתה מפרש אותה. רק אתה כל כך רוצה להרגיש את זה, עד כדי כך שמצאת, אוקיי, איפה אני יכול להרגיש את זה? שם בוא נפרש, בוא נעכב את זה שהיא מתכוונת לזה. ואתה בעצם לא אוהב אותה, אתה אוהב את זה שהיא נותנת לך את ההזדמנות לפרש אותה בצורה מסוימת שהיא לא מציבה לך מכשולים להשלות את עצמך בשנה שאתה משלה עליה. קודם כל תחפש מה החיסרון הזה שאתה מנסה לזייף, מה החיסרון הזה, מה החיסרון? יכול להיות שסתם אני רוצה שהיא תאהב אותי? אם סתם, אז הלך עליך, אתה לא מבין? האם יכול להיות, אבל אז הלך עליך, כי אין לזה כבר שום משמעות לשיחה הזאת. אתה מבין את הכוונה? לא. תסביר לו. אם אתה לא, אף פעם לא תמצא אם יש משמעות לחיוך הזה. ואם אתה אומר שאין שום משמעות סתם, ומישהו מחייך אליך ואין שום קשר בזה שמחייך. למה זה סתם? רציתי שהיא תהיה שום קשר. אם אתה אומר שאין, אה? רציתי שהיא תהיה שום קשר. למה אתה לא אחרת? כי אם אתה אומר אין קשר, אז אין לה... אין איפה להתקדם בשיחה. אין לה לחקור, כאילו. לבדיך עשר, בחרת דווקא את זה, אתה לא יודע למה. אם אתה אומר שזה אקראי לי גם, אז בוא נגיד, האם אתה יכול להתגונן בפני... האם אתה יכול להתגונן בפני... למה אמרת שזה אקראי? אמרת, אולי אני סיבה. לא, אמרתי שאני רוצה שדווקא היא תראה. אבל למה? אם אין סיבה, אבוד לך. למה? כי אני רואה אותה... כמו לשאול למה יש חמש אצבעות. איך יש חמש אצבעות? כי אני רואה אותה הרבה, כי מכירה את החסרונות שלי, כי... באמת, יש אנשים אחרים שרואים אותך יותר הרבה ומכירים אותם את החסרונות. אמת או לא אמת? אמת או לא אמת?
גם קאמר מכירה את החסרונות שלך בינינו. זה שהיא לא מכירה. אני נגיד מכיר את החסרונות שלך יותר טוב. גם את היתרונות שלך, גם את החסרונות, מה לא נכון. אני לא אספר לך כדי שלא, אתה יודע, אתה תברח מרוב בושה. החסרון המרכזי שלך הוא... האמת, קשה למצוא את החסרון המרכזי שלך, כי אין יתרונות. לא, אין יתרונות, אין לבעל השמחות. גם אני מכיר אותך. אוקיי. אוקיי, בוא נחזור עוד פעם. מה אתה חושב, תקשיב, בוא תבודד את החיוך שלה. החיוך שלה לא מעניין. היא לא מעניין והחיוך שלה לא מעניין. מה הדבר הספציפי שאתה מנסה להרגיש דרך החיוך? כי זה גם לא משנה למה היא מתכוונת כשהיא מחייכת, זה משנה מה אתה רוצה להבין שהיא מתכוונת כשהיא מחייכת. באמת? בוא תנסה להסביר לי. אבל מה שאני לא אומר, כאילו, נניח אני רוצה להרגיש שאוהבים אותי. אבל זה לא אמת, אבל זה לא אמת. זה לא האמת, זה לא האמת. ולכן זה לא תשובה נכונה. אז אני לא יודע כאילו... אתה רוצה להרגיש שאוהבים אותך? אנחנו אוהבים אותך. סיפק אותך? לא. הקיר אוהב אותך. הקיר בא לך בתלונה פעם? הקיר בא לך פעם בתלונה? אוהב אותך. לא אוהב שלך פעם בא לך בתלונה למרות שאתה דורך עליהם? לא, אוהבים אותך עליהם, נכון? אז זה לא זה. זה לא, לא. זה לא רק שאהבו אותך, זה משהו ספציפי שאהבו אותך. מה זה אומר? בוא תנסה לחשוב, כי זה לא סתם שאהבו אותי. זה אהבו אותי משהו מסוים. בוא נלך יותר עמוק. למה אתה רוצה שאהבו אותך? כי אתה רוצה לאהוב את עצמך. למה אתה רוצה שאהבו אותך? כי אתה לא מספיק אוהב את עצמך, נכון? באמת? מה, אתה מבין את זה? נניח. לא נניח, קודם תבין את זה. מה הבנת? אתה דיין, לא, גם אם אני רוצה ש... אל תלך ללא, תנסה להבין מה אמרתי. שכאילו דרכה הוא בעצם דרך החיוך שלה, היא בחיוך הספציפי שלה נותן לו, בשבילו המשמעות שהוא כאילו מכיל בתוכו, זה שדרכה הוא יכול לאהוב את עצמו באמת. זאת אומרת שטוב לו עם עצמו ובנוכחות שלה. הוא אומר דרך אהבה אני יכול לאהוב את עצמי. אבל דרכה ספציפית, אבל יש לי את האהבה. רגע, תעצור שנייה, כן. מה את אומרת? דרכה ספציפית. דווקא היא נותנת לך, באיזשהו אופן, היא ממלאת אצלך איזושהי פונקציה פנימית שחסרה לך, שיש לך חיסרון לגביו. מול עצמך. היא נותנת לך תחושה שם, שאתה אוהב את עצמך. למה היא ולא אחרת? היא ממלא לך איזשהו חיסרון ספציפי, היא ספציפית. בסדר, אבל נסים לעזור לך למצוא אותו. לא, אבל אמרת שחיסרון ספציפי הוא לאהבה. לא אמרתי את זה. אבל אהבה מסוג מסוים, משהו שדווקא שם אתה לא מרגיש. לא, לא, בוא תלך עוד אחד אחורה. למה אתה רוצה שאהבו אותך? למה כשהיא מחייכת אליך זה עושה לך טוב? כי כשהיא מחייכת זה אומרת שאהבת אותך ואתה רוצה שאהבו אותך. אבל יש לי את זה. תעצור רגע, תעצור. תעצור. למה אתה רוצה שאהבו אותך? כי אין לך את זה. בן אדם סביר לא מחפש לאכול, אמת? נכון. אם אתה אומר אני רוצה שאהבו אותי, מסקנה, או פעם, למה אתה רוצה שאהבו אותך? כדי לאהוב את עצמך, גם אמת. למה אתה רוצה לאהוב את עצמך? כי אתה לא אוהב את עצמך. בביתים מסוים, אתה לא אוהב את עצמך. אם היית 100% אוהב את עצמך, האם היה עוזר לך שמישהו אומר לך אני אוהב אותך? אם אתה אוהב את עצמך ב-100% מכל הזוויות, מכל ההיבטים, מכל ההקשרים, אין, אתה, לא, אתה משלם עם עצמך ב-100%, ומשלם לך מישהו אומר לך אני אוהב אותך, סונא אותך? לא. יפה. עכשיו, אם מישהו אומר לך אני אוהבת אותך, נגיד שאומרת לך אני אוהבת אותך, לא מחייכת, אומרת. אומרת לך אני אוהבת אותך, וזה עושה לך טוב, כי זה גורם לך לאהוב את עצמך. אוקיי? ומה זה אומר? שאתה לא מספיק אוהב את עצמך. עכשיו, השאלה נשאלת היא, זה למה אתה אוהב את עצמך? אם לדוגמה, ניתן לך דוגמה. אבל רגע. רגע, לא, לא, תן לי להמשיך, תן לי להמשיך. משהו פה השתבש בדרך. למי השתבש? אבל אם יש... למי השתבש? אבל מישהי אחרת... איזה דרך? אבל מישהי אחרת, אני יודע בוודאות שאוהבת אותי. לא, אבל אתה לא מרוכז, אתה לא מרוכז. למה אני לא מרוכז? אתה אוהב את עצמך ב-100%? לא. קודם כל, זו התשובה, למה אתה לחפש שאוהבו אותך? אוקיי. עכשיו, השאלה, למה דווקא זאת ולא אחרת? אז למה דווקא זאת? למה לא השכנה? למה דווקא זאת? סביר עוד פעם, אתה צריך לזהות למה אתה לא אוהב את עצמך, לדוגמה. עוד פעם התחלת? כן. אבל מה אתה רוצה?
זו התשובה, אני אתן לך דוגמה, לא דוגמה, אני אתן לך דוגמה, דוגמה. נגיד שאתה לא אוהב את עצמך, בגלל שאתה חושב שאתה נמוך מדי, נניח. סתם דוגמה. וזה הסיבה, האם, אני עכשיו אבוא אליך, האם אתה אוהב את עצמך? באופן יחסי כן. האם אתה גם לא אוהב את עצמך? באופן יחסי גם כן, כן, יש גם תור לאהב את עצמך, יפה, עכשיו. עכשיו נגיד שאני שואל לך, למה אתה גם לא אוהב את עצמך? נניח שנגיד לי כי אני נמוך, נניח. עכשיו, ואז אני שואל לך, אז מה אתה רוצה? תגיד, אני רוצה להרגיש גבוה. עכשיו אני שואל אותך, כשהיא מחייכת אליך ואוהבת אותך, נגיד שיש מישהי נמוכה שמחייכת אליך. ואז אני נמוכה מחייכת אליך, אז היא גרמת לך להרגיש את הגבוה. אם הוא כבר מחייכת אליך, היא גרמת לך להרגיש שהיא מטפחת אותך כגמד. אז אתה אומר, היא מחייכת אליי, וזה מפדח, אז היא מחייכת אליי, זה... אבל למה? אבל היא אוהבת אותי, נכון, אבל אתה מחפש להשלים את עצמך בדברים ספציפיים. זה כמו שיש לך עוגה, אבל חסר לך משהו ספציפי בעוגה, רכיב ספציפי. תלך דוגמה, יש מקולת ליד הבית, אתה רוצה להכין עוגה. תלך למקולת, קונה את כל המצרכים. אבל יש מצרך ספציפי שמוכרים אותו רק במקום מסוים. ואז אתה הולך עד לאותו מקום כדי להשיג אותו, אבל למה? אבל יש כבר את כל המצרכים. לא, אין לך את כל המצרכים. בחנות הספציפית הזאת, יש משהו ספציפי שאותו ספציפי אתה רוצה. אני אומר, יכול להיות, אני נותן לו כיוון, אולי יכול להיות משהו באופי אפילו שהוא מקבל ממנה. משהו כאופי שהיא נותנת לו... אני רוצה להעביר אותו לפוקוס, שיבדוק מה הוא לא אוהב בעצמו. שאצלו חסר, כאילו... כשהוא מסתכל במראה, מה הוא לא אוהב בעצמו. אפילו בתכונות אופי, אני אומר. בתכונות אופי של עצמו? כן, שהוא רואה את זה אצלה, שהיא מחזקת את זה אצלו. כן, ברור, אבל אני אומר הפעם, אתה צריך לבדוק מה אתה לא אוהב בעצמך. כי דרך זה משתלטת עליך. זה הנקודה תורפה שלך. אתה מדבר בכל דבר? בכל דבר. פיזי, פנימי, כל אופי? מה אתה לא אוהב בעצמך? תכתוב ספר, עכשיו תבדוק. שאם מחייכת אליי, עכשיו תבדוק, שאם מחייכת אליי, איזה דברים אני שוכח כשהיא מחייבת, איזה, בתוך הרשימה, איזה דברים אני שוכח ברשימה שאני לא אוהב בעצמי. ואז, או שתמלא את אותו רשימה במקום אחר, במקולת אחרת, או שתוותר על הרשימה, או שתיכנע לרשימה. אתה מבין? אני נכנס איתך יותר עמוק פני, אתה מבין, תמיד לאיפה הגענו? יש חסרונות ספציפיים שלך מול עצמך, שאתה מסתכל במראה,